מגפה בליל החורף, כתבה ריקי זקן. מגפה ירדה העירה והעיר ריקה, אין איש חוצה. קצת עצוב שהרחוב כעת כזה ריק. כולם פוחדים להידבק, צריך בבית להתבודד, במגפה להיאבק. כי אין ברירה אחרת, המגפה מסוכנת. סגרו את הים בכל העולם, המרחק קיים בין כולם. אבל אני מבין שיש מישהו שאני אוהב, כי רק עליו עכשיו אני חושב. מתי שוב נרץ סתם ככה העירה, ואולי מהגשם מעט נרטב. נשיר יחד את השיר שאתה אוהב, ותנגן עם אבנים טובות שאספת, ותיתן לי את טרובל שמצאת, ותספר לי מקרוב איך הצלחת להיות קרוב גם ממרחק. כשהמרחב המוגן נפתח בלב, אתה לומד להתקרב. תספר לי מרחוק איך הצלחת. ובבית נעים וטוב עליך לחשוב. כי אין ברירה אחרת, תזכור שהמגפה בסוף נגמרת. ביי ביי. תודה, ביי ביי. געגוע, כתבה ריקי זקן. כשהתרחקת ממני, למדתי להתגעגע. התרחקת בלי ברירה, הייתה בחוץ סערה, והתרחקת. נשארתי בבית בשקט, והראש חושב על כל דבר חם שיכול לחמם לי את הלב. לפתע שמש קופצנית צבעה צהוב את חלוני, וענן ריחף אל המרפסת, וישבת על ענן מואף הרחק מעל הגג. וכשהתרחקת ממני, למדתי להתגעגע. ילד בחורף, כתבה ריקי זקן. עוד יבואו טיפות חזקות מן השמיים, עוד החורף לא עזב, ישנו שבלול בשדה וזקוף איך הצב. יבוא עוד ברק ויגיע הרעם, וזה לא יבעיל אותך הפעם, כי אתה ילד גדול. הברק יקה ויחלוף. אל תיבהל מן הרוח, הרוח באה להסתובב, ותוכל להקשיב למחשבות היושבות לך בלב.
אל תיבהל, מן הרוח השורקת, אחרי הסערה, יגיע השקט. תראה, עוד ברק שיקה ויחלוף, ותשכח שפחדת, והכל בר חלוף. עוד יבואו עננים ויסתירו את השמש, או תנסה להמריא אל הקשת. ותשמע את הקשת לוחשת, איזה יום טוב שמתערבבים בשמיים. כחול וצהוב. אל תיבהל מענן אפור של חורף, גם ענן אפור חולף. וכאשר שמש דופקת בדלת, אורחת מכובדת, אל תיבהל, כבר למדת לחבק, אתה ילד גדול. משאלה בכיס, כתבה ריקה זקן. יש לי משאלה בכיס, אותה סיפרתי בשקט לאור ירח, רק לדובוני שמח. ודובוני הבטיח שלא יגלה לאף אחד מסביב שיש לי משאלה בכיס. אני מדובוני שמח ואור הירח, כך זה קרה. סיפרתי לדובוני שהתבוננתי החוצה מחלוני. והיו בחוץ הרבה רעשים, וזה חבל, כי מרעשים אני נבעל. ולפתח חצו בלונים את השמיים חיש, ובאותו הרגע קפצה לי משאלה אל תוך הכיס. הלוואי שתמיד יחלוף בלון כאשר אני מציץ מהחלון. שיר שמח, כתבה ריקי זקן. השמחה היא חברה טובה שלך ושלך. בלעדיה היא השפלה ואפשר להיאבד, ואף אחד לא אוהב לפחד. חייבים להיות שמחים כמו הצמחים, תמיד מחייכים. הביטו בעצים, איך ביער אבות הם אמיצים, עומדים זקופים, צפופים, צופים על הנופים. הביטו בעצים האמיצים, איך הם כל הזמן שמחים. באה ציפור בזמן, שרה שצריך להעיז ולא להיות פחדן.
הציפור המלומדת כל סימפוניה מכירה, והיא תשמח שכולכם תצטרפו לשירה. הציפור החמודה היא אף פעם לא פחדה, היא יודעת רק לשמוח, אין לה חרדה. אף הציפור ביער אבות בין העצים האמיצים, שר הציפור בחום ובקור. אם אתה רוצה לשיר, תשיר מכל הלב, וכל ציפור תרצה אליך להתקרב. ותשירו יחד, כי שיר מביא שמחה. ותשכחו את הפחד, אם היה יום אחד, הפחד נעלם, כשיש מנגינה. הציפור המלומדת כל סימפוניה מכירה, והיא תשמח שכולכם תצטרפו לשירה. תודה, ביי ביי. מקום בלב, כתבה ריקי זקן. יש לי מקום בלב לכל מי שאני אוהב. כי יש לי לב גדול ורחב, המכיל את כל מי שאוהב. לפעמים אני צוחק בלב, כאשר עליהם אני חושב. לפעמים צוחק בקול רם, כאשר אני מספר להם שאני אוהב אותם. יש לי בלב כיסא גדול, מכובד ועתיק, עליו אני יושב, על הלב שלי מחליט. מי נכנס, מי יוצא, מי רק צופה, למי יש מקום שם לתמיד, בליבי אני מחליט. יש לי מקום בלב לכל מי שאני אוהב. לפעמים אני מצחיק, כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מתוק, כמו אפרסק בקיץ. לפעמים אני חמוץ, כמו לימון על זית. לפעמים אני מפולפל, אולי כי אכלתי פלפל, ואולי חריף ודי, כי הפלפל היה חריף מדי. לפעמים אני מבולבל, כמו שמש בחורף. לפעמים אני קשה כמו בלחם.
לפעמים לא מבטיח, כמו גרעיני אבטיח. לפעמים אני שמח, כמו שפן, על הירח. לפעמים אני מרוח כמו שוקולד על פיתה רותחת. לפעמים אני מאוהב כמו עלה שלכת בסתיו. לפעמים אני חולם, כמו מה שקורה לי, עכשיו. יגיע הקיץ, כתבה ריקי זקן. יגיע קיץ יפה ושובב, ונצא לטייל בין שביליו. תצחק לנו שמש, תאיר את הדרך בה אנו לעתים חולמים, ונביט איך צמח לו העץ, איך גבה לו בחורף, וכמה חיות הסתתרו לו בעורף. נגלה חייכנים אשר בחורף חשבנו לפחדנים. יחייכו ניצנים והעץ יפרח מאושר, כך בקיץ בכל בוקר. יגיע קיץ רך ומפשיר, ויצא לו זמיר. ינעים את הדרך בשיר וברכה, ונלמד להנות גם אם הדרך ארוכה. יגיע קיץ יצלצל בפעמון, ונשיר לו עוד בזמן. תודה רבה.